בונדה אקורד, חלונות שחורים, פגוע שעברו מקדימה, ניסה לנגח אותנו, ניסה לדרוס הולכי רגל, עבר באדומים, תדפרו לאקו, וכל מי שיכול לחסום לנו הרמט את הכביש. תחסמו לנו את 22, עכשיו עוברים את מחלף קריית אתא. מתקדם אליך, כרגע יותר כיוון שמייתי. ניגח אותנו, עכשיו הוא על... לכיוון אקו, לכיוון אקו. זבולון, אקו. עוד שנייה הוא מסיים את 22 לכיוון אקו, לכיוון מאקר. אנחנו בקשר עין אחריו. נהיה מ-42 אקו, מי שנעתי חוברים עם עשה יוקה, תקיר את המעביד בבקשה שלא יהיה לפה מהשוטרים. הרכב לא מיינתי, מיינתי שוטרים. אין בעיה, אנחנו אחריו לכיוון אקו. חברים, זהו, הנעתי חצום עם עשה יוק. נעתות של חיפה וזבולות, תיזהו. יו, עוד פעם, קשר עין, לא להשתולל. קשר עין, יש חתימה, רק ירוד בפרסים. אקו, הוא מגיע אליכם, תיתנו רגלית, אקו! קיבלנו, מי שעדיין בקשר עין עם הרכב? חיובי, אני אחריו, אני אחריו. ממשיך כיוון נהריה. אקו, תקדמו אלינו, אקו, מתחיל להיות לו פנצ'ר, תקדמו אלינו שלנו פריקה רגלית. אני לא יודע כמה הם ברכב, תהיו אחרינו, לכיוון מאקר, זריז. לא פרק, לא פרק. לכיוון נהריה, לכיוון נהריה. כיוון נהריה, ניידות, כיוון נהריה, ממשיך. הוא נכנס לאקו, לכניסה השנייה. הוא ניסה להתנגש בנו, ניידות, ניסה להתנגש בנו. מישל, מישל זה יורד עכשיו. הוא מגיע מצד ימין, אקו, הוא מגיע מצד ימין מהשוליים. הוא עבר אתכם, אני מחשיד אותו כבר בפחה. כפחה גם ניסה לדרוס אתכם. נכנס לתוך אקו, לתוך אקו, הנה, הנה, אני רואה פה נהדת, שתזדרז אחריי. אני מתוך אקו. תהיה מוכן, תהיה מוכן, תהיה מוכן.